שבוע טוב, שבוע מבורך, שמח וטוב לב. השבוע, אם ירצה השם יחול, הילולה של רבנו הקדוש, רבן של ישראל, רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה. כמו שנראה במהלך הערב, במהלך השיעור, קשר עצום בין אורו הגדול של התנא האלוקי, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שהוא היחיד בעולם שזכה לתואר רבנו הקדוש. זה לא תואר שאחרונים הכתירו אותו רבנו הקדוש, שרבותינו בעלי הש"ס הכתירו אותו רבנו הקדוש. אומרת הגמרא שמעולם, מימיו, 100 שנים חי, אף פעם לא שלח ידו למטה מטיבורו עם כל המשתמע מכך. שנהג בקדושה נוראה, ובשביל זה כל מה שאמר יתקיים מיד. ותגזר עומר ויקום לך ועל דרכך נגע אור. בימיו נפתחו לעם ישראל כל שערי שמיים. בימיו של רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא לא היה מושג יהודי בעל חוב. כך ראיתי היום במדרש. בכמה מכתבי הקודש הביאו את זה. מרוב השפע שקדושה של הצדיק הזה משכה לעולם, לא היה מושג יהודי בעל חוב. אין דבר כזה. מפרוטה למיליון, למיליארד, לטריליון. בלי גבול, בלי צמצום. אומרת הגמרא הקדושה, בימי רבי, מכונה רבי, רבי יהודה הנשיא, היה אדם הולך בדרך, עוקר צנון, יוצא מתחתיו מעיין של מים. היה עולם מלא שפע. בכוח מה? בכוח הקדושה העצומה שלו. כי יש כלל שאיתו הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אדם ששומר על הקדושה שלו ולא מחלל את בריתו לעולם, כל מה שיצא מפיו יעשה על ידי שמיים. הקדוש ברוך הוא מצווה עליונים ותחתונים לקיים מאמר פיו. ולכן דווקא בזה הניסיונות של רוב ככל העולם. ויש קשר עצום לפרשה, שכן כתב רבנו הגדול, אדוננו הרמב"ן, שהיה מגדולי רבותינו הראשונים. הוא כתב במתק שפתיו שהפרשה הזאת נכתבה להודיע כי הציל הקדוש ברוך הוא את עבדו וגלו מיד חזק ממנו. אבל ויש בה עוד רמז לדורות, כי כל אשר הרע לאבינו, מי זה אבינו? אבינו הגדול יעקב, יעקב אבינו עליו השלום, כל מה שהרע לו עם עשיו אחיו, יהרע לנו תמיד עם בני עשיו, וראוי לנו לאחוז בדרכו של צדיק. הזכרנו לפני כמה שנים, בעזרת השם יתברך, שספר בראשית נקרא מעשה אבות. ולמה הוא נקרא מעשה אבות? בשביל שהוא סימן לנו הבנים איך לנהוג. הוסיף בדבר הזה, אבינו האהוב מופת הדור רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכותו יגן עלינו. ואמר, שעניין של מעשה אבות, הוא להורות דרך הנהגה לבנים. כלומר, לא רק שההנהגה של האבות היא הנהגה חשובה ונחוצה לנו מאוד, אלא והיא נחוצה גם לאותה שעה בשבילם, אלא היא נחוצה לכולנו לדורות. במילים יותר פשוטות, יש לפנינו מפת דרכים נפלאה, מפת דרכים מעולה, ויש לנו לזכות להצמד להוראות. מי שנצמד להוראות יצרן, אף פעם לא נכשל. בכל מקרה,
ובתוך האחריות. באותו משקל, מי שנצמד להוראותיו של השם יתברך, על ידי בניו הקדושים, אבותינו הקדושים, עליהם השלום, בוודאי שהוא לא נכשל, כי עוזרים לו מהשמיים. במדרש רבה מובא שעל אף הקשר העצום והעמוק מאוד שהתחולל באותם שנים בין רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא לאנטונינוס מלך רומי, עם כל זה, כל פעם לפני שרבנו הקדוש היה הולך לאנטונינוס, היה ניגש להיכל, פותח ספר תורה, וקורא פרשת וישלח. פרשה שלנו. מראשון עד חמישי. אל אלוהי ישראל. לא כולל חמישי. במאמר מוסגר אני אומר, עם ישראל אוהבים סגולות. זה סגולה. זה פנינה שאני לא מביא הרבה, אבל זה פנינה. קבלה ביד אבותינו, שבשבוע שיש לאדם איזו עסקה חשובה, הוא רוצה ברכה, או איזה אירוע גדול, או איזה שמחה בבית, שמחה חשובה, או איזה עניין גדול, טוב שמוצא שבת אחרי הבדלה, יקרא וישלח. מתחילת הפרשה עד חמישי. טוב מאוד. שכן נגיד כל מיני סגולות מוצאי השבת, נקרוא כמה פסוקים של ברכה, משלבים את זה ביחד. יש בזה תועלת גדולה. למה? אומר רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, לא טוב אנוכי מאבותיי. אני אסתכל איך אבינו יעקב התנהג לפני שהלך לפגוש את עשיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בידך. וכאן ברשותכם רציתי כמה דקות לתת את הדעת בלשונו הקדושה של אדוננו הרמב"ן. זה לשון קודשו מתוך ספרו הקדוש, ועל פי איך שאבא שלנו האהוב רבי יוחנן מיכאל זכור לטוב ניתח את זה לפני הרבה שנים. נכתבה הפרשה הזאת להודיע, כי לכאורה יכל לקפל את כל הסיפור של יעקב ועשיו בחמש פסוקים וזהו. למה צריך רוב הפרשה? ארבע קטעים, ארבע עולים סביב אותו עניין. להודיע כי הציל הקדוש ברוך הוא את עבדו וגאלו מיד חזק ממנו, וישלח מלאך ויצילו, וללמדנו עוד שהוא לא בטח בצדקתו, והשתדל בהצלה בכל יכולתו. הגמרא אומרת, כל התולה בזכות עצמו, תולין לו בזכות אחרים. כל התולה בזכות עצמו, בזכות אחרים, כל התולה בזכות אחרים, תולין לו בזכות עצמו. פירוש. בעזרת השם תמיד יהיה רק טוב, אבל חליל האדם נקלע לעת צרה. אדם נקלע לעת צרה. נקלע לעת צרה. מה יעשה? לפני שתנהג בכל מיני תגובות, תשתיק את המסכים, זה רבע שעה. תשתיק את המערכות. תעשה חושבים מה עשו אבותינו. האדם, אומר רבנו יונה, קרוב אצל עצמו. האדם רגיש לעלבונותיו. דרכו של אדם שהוא רגיש לכבודו. וזה מציאות שככה נפש האדם תלויה. אבל תשימו לב. עכשיו בזמן אמת, אדם זקוק לעזרה, לישועה מהשמיים. אומרת לנו הגמרא אקסיומה.
אם הוא יתחיל לספור את כל המעשים הטובים שהוא עשה, בשביל לעורר זכות בשמיים, אז יכול להיות שיעשו לו נס, ותהיה ישועה גדולה. אבל, יהיה תאמר בנס הזה. מה תאמר? לא יתלו לו בזכותו. מידך אם יתפס בזכות שצדיקים קדמוניים, זכות אבותיו, כמובן מתוך ביטול והכנעה אמיתית, אפשר שיעשה לו נס, אבל יתלו בזכות עצמו. כגון חזקיהו מלך יהודה. חזקיהו זקוק לישועה גדולה. גזרה עליו גזרה לא פשוטה. ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל. הנביא אמר לו לפני כמה דקות שלא עלינו, לא על אף אחד עם ישראל, הוא נעקר משתי עולמות. נשמע את זה מפי נביא השם, מפי ישעיה. אבל הוא לא נשבר. מבחינתו אין יוש כלל. תאמץ בכל כוחו בתפילה. הוא עשה בלי סוף טוב עם עם ישראל. והייתה ישועה. אבל שם הוא תלה הכל בזכות עצמו. זוכרי אלוהי וכו' וכו'. נעשה לו נס, אבל נאמר שם, הנה לשלום, מר לי מר. זה טעם מאוד, למה? לא נזכרו הזכויות שלו. לא נזקפו לו. נעשה לו נס, למען דוד, אביו, אבי אביו, הכוונה סבא דוד המלך, סבא רבא. אתה רואה שזו דרך של כל הצדיקים. והנה סולם מוצב ארצה, זו דרך ההנהגה שלהם. סולם, יש בו הרבה הרבה שליבות. כדי לאפשר לעלות שליבה אחר שליבה, שלב אחר שלב, מדרגה אחר מדרגה, קומה אחר קומה. אבל תשים לב, מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. לעולם ועד, כלל ברזל, אצל הצדיקים, לעולם, סולם מוצב ארצה. ההיגיון הטהור מנת חלקם. אף פעם הם לא מנותקים מההיגיון. אף פעם הם לא עובדים בשיטה של הוקוס פוקוס. גם אם צריך נס, הנס יצא מהשבול. בחסד השם יתברך, באמת ובתמים. אבל לעולם ועד, ההנהגה תהיה הנהגה ריאלית מאוד, תמימה ופשוטה ובתוך גדרי הטבע. צדיקי אמת מאוד מאוד רחוקים מהפלאה. מתרחקים מזה. זה לא הדרך שלהם. ההפלאה במרביתה היא דרך שנהגו בה אלו שרחוקים מלהיות צדיקי אמת. שכל העניין שלהם זה אני והפסיעות שמציל. אנשי אמת לעולם סולם הוא צו ארצה. יכול להיות שהסולם מגיע עד השמיים, גבוה מאוד, אבל הוא צו ארצה. לעולם פועלים בדרך הטבע. אם פעלו בכל המישורים, בכל הכלים, בדרך הטבע ולא הסתייע, אז אפשר שקדוש ברוך הוא יפתח דלת נוספת. אבל ודאי זה לא ברירת מחדל. אבל וראשו מגיע השמיימה. אותו צדיק שכל ההנהגה שלו בממשלת ההיגיון, בתוך ההיגיון הטהור, ראשו מגיע השמיימה. בו בזמן שהוא כאן, הוא גם שם. ופעמים הוא יותר שם מאשר כאן. אבל ההנהגה תמיד תהיה בהיגיון פשוט. שתגיע לארבע עמותיהם של הצדיקים האלו, ותזכה להתקרב אליהם, לתהות על קנקנם,
ולשמוע מהמעיין הטהור שהשם נותן להם. אתה תגלה בן אדם הכי פשוט ביקום שהכרת. אתה תגיד, יותר פשוט מזה לא יכול להיות. אצלנו אומרים, תמימות בכתר. אתה תכיר בני אדם פשוטים, פשוטים, פשוטים. תמימים וטהורים. תגיד, מה זה? חכם, זה גדול, שכך, כן. זה ולא אחר. אנחנו יושבנו כמה פעמים עם זקני גדולי ישראל, שכבר נוחם עדן. בשיחות בארבע עיניים, בשיחות נפש גם, ייעוצים חשובים וגורליים. אף פעם לא הרגשת מצלם לחלוכית של גובה, אפילו לא טיפה. אפילו השתוממנו מכמות הפשטות שהייתה נידפת מכל עבר. זו הנהגה שלהם. ולכן הם גם לא סומכים על עצמם כלל. שהם צריכים לפעול למען כלל ישראל, הם ישימו את נפשם בכפם. וגם אם צריך משהו של הפך החיים, הם ישימו את הראש על המזבח, ומעם ישראל לא תיפול שערה. פה אתה תזהה ותגלה את הלוחם הגדול והענק, שאין דומה ואין מתחרה לו. אבל כשמדובר בעצמם, אתה תגלה אנשים שהפשטות נודפת מכל עבר. הם גם לא סומכים על הזכויות שלהם. הם היו כל כך תמימים עם השם. היום העולם מסביר תמים לנבח. אבל בתורה שלנו המושג תמים זה מבואר שלם. כמו יעקב ישתם, יעקב אדם שלם. מה, היה קשה לי יעקב להערך למלחמה? אני שואל אתכם שאלה של תם. שבוע שעבר קראנו, לפני יומיים קראנו בבית כנסת בשבת. יעקב מגיע לחרן. ונאספו שם כל העדרים, כל הרועים של כל העיר. כל בני העיר, כל הגברים של כל העיר, וגללו את האבן מעל פי הבאר. רבותינו שאלו, כמה האבן הזו גדולה? כמה משקל יש לה? כמו העיר טבריה. אתם מכירים אבן כמו העיר טבריה? אתם יכולים לדמיין גודל? צריך כל תושבי העיר ביחד להזיז את האבן. בא יעקב, גלל את האבן הזאת, כמו אדם שמרים פקק מעל הבקבוק, כמו שאתה מרים צלחת חד פעמית מעל איזה קערה. בחצי אצבע ככה העיף את האבן. בפרשה שלנו אנחנו רואים, בא המלאך סמכמם בעצמו. הוא סמכמם, הוא השטן, הוא ראש כל הסטנים, לשון המדרש. מלחמה של הסמכמם בעצמו מול יעקב. לילה שלם התגוששות, יעקב קימת אותו כמו נייר טישו. כמו נייר טישו. תראו, לקחתי טישו, תראו, מה עשיתי לו, ראיתם? מה עשיתי לו? מה היה כאן? ככה, יעקב לקח את המלאך הזה עם כל הגודל שלו, כי מת אותו ככה לילה שלם. והיה בוכה לו בשארית נפשו. שלכן הקיעה לה השחר. אני כבר הרבה שנים מחכה לתפקיד שיש לי הבוקר לומר שירה לפני השם. יעקב מחזיק אותו ככה. לסבר את האוזן, מלאך הכי קטן, מלאך זה לא בר מידה, אבל רק לסבר את אוזנינו הערלה. אמר לנו פעם, לפני הרבה שנים, אבינו אהוב רבי יורם מיכאל זכר לטוב. מלאך הכי קטן הוא גדול יותר משני שליש העולם. אם העולם 5 מיליון קילומטר מרובע, שים עליו רק 3.5 מיליון קילומטר. זה מלאך קטן. זה שטן הסטנים, זה לא... זה אבא שלהם. הוא קמת אותו כמו טישו, אז הוא מפחד על עשיו? הוא מוריד עליו יד אחת, הוא נהיה כבר מזמן היסטוריה. אז מה הבעיה, יעקב? מה הבעיה, רבנו? מה הבעיה? אומר יעקב, אני צריך להורות דרך לבנים שלי, שכל קושי, כל צרה שלא תבוא, שלא תעבור, ולא תעלה, ולא תתקרב,
במחיצתם לעולם. האפשרות של מלחמה היא האחרונה בעדיפות. היא האחרונה לעולם. לא בטח בצדקתו, בטח לא בכוחו ולא בגבורתו, לא בכלום. יעקב לא צריך אף אחד. מי שיראה בסדר הדורות, הקדמון, לא בקיצור סדר הדורות, בסדר הדורות המלא. בפרשה שלנו, שהוא מתאר אחרי הפרשה של דינה, שבאו שמעון ולוי ועשו מה שעשו, יעקב אבינו גער בהם. אמר להם, עכשיו יבואו האמורי וכל מיני עמים ילחמו בו. ואחר בקשת מחילה הם לא קיבלו. אמרו פתאום, יעשה ככה זימה עם אחות שלהם, לא תהיה כזאת בישראל. שמע, הלכו שתי הנערים האלו, זה שתי הבנים של יעקב. שמעון אותו יום היה בר מצווה, בן 13. לוי היה אותו יום בן 12. שתי ילדים רבותיי. בוקר אחד, עוד לא פותחים את העיניים. עד 8-9 בבוקר, התחילו בנץ, 9 בבוקר סיימו את המבצע. שחטו 24,000 תרנגולים. אבל לא תרנגולים, 24,000 אויבים. עשו ככה, תהיתי לפי הסדר. מחקו עיר מהמפה. יעקב כעס אליהם. יעקב כעס אליהם מאוד. הוא לא קיבל את זה. מריבו עליו, ובאו עליו. באו עליו עשרות מלאכים. מה עשה יעקב? היה לו 10 בנים. ראויים, ו-110 עבדים. לקח כל בן, יוסף בנימין ישיר איתו, לקח כל אחד מהעשרה בנים, הצמיד לו 11 עבדים, חילק אותם לאזורים. אתה הולך על גזר, אתה הולך על תפוח, זה אזורים, ממלכות שהיו אז, צבאות. 12 איש. מול צבא, מול מדינות. הם היו במלחמה כמעט שנה. מחקו 2/3 מדינה. כל מי שעמד בדרך. אז שהתרפסו לפניהם עד מתחת האדמה. וגם אז שקלו לקבל או לקבל, או לקבל או לקבל. מיליוני חיילים עמדו מולם, אחד לא נותר. הוא צריך לפחד מאיזה גורילה, קוראים לו עשיו. ומה בכך אם באים 400? מכה אחת שלו על כל 400. ישלח מלאכים, מלאכים ממש. אבל פה אתם מגלה סוד. שיטה ודרך בחיים. האפשרות האחרונה שנתנהג בה בחיים, זה יהיה כוח. זו אלטרנטיבה שכמעט, כמעט, כמעט לא קיימת במקומות של תורה באמת. כמעט לא נתפסת. במקום שיש מוח, אין כוח. לא צריכים לכוח. מי שהשם זיכה אותו בכלים טובים, הוא לא צריך שום דבר אחר. פה אנחנו מגלים את הסוד של היקום. מי שנוהג איתו לא יפסיד לעולם. אפשר שיצטרך ללבוש עצבי ברזל, ולא אפשר, חייב, חובה, אבל העולם אומר צוחק מי שצוחק אחרון. בשפה יותר פשוטה ניפגש בסוף המסלול. או בשפה יותר פשוטה, ימים יגידו. והמלחמה הזאת חוזרת ונאורת, מתעוררת, כל דור ודור, בין הגויים לעם ישראל.
בין האדם למשנהו. אז א', יעקב אבינו מלמד אותנו, לא בטח בצדקתו. שמע אני צדיק, הייתי עכשיו בבית לבן 20 שנה, תרי"ג מצוות שמרתי, לא חטאתי, לא טעיתי בשום דבר, אולי יבטח בזכויות שלו, שום דבר. אמר לנו אדוננו הרמב״ם, מילנו גדול מאדוננו יעקב הצדיק, יעקב הצדיק, איזה לשון. לא היה מברת העולם מוסר עבודה, כמו שהיה ליעקב אבינו עליו השלום. איזה מוסר עבודה, וואו. איזה מוסר עבודה, לא יאומן. לא יאומן איזה מוסר עבודה. מוסר עבודה שאין כדוגמתו. מוסר עבודה שאין דומה לו. מוסר עבודה שאין כמוהו. כל השנים שהוא מופקד על צאן לבן, אומר בפי קודשו, הייתי ביום, חלני חורב, וקרח בלילה, ותדד שנתי מעיניי, שום דבר. לא מסיח דעת, אפילו שנייה אחת. איזה מוסר עבודה, איזה מוסר תשלומים, איזה יושר. מה הקדוש ברוך הוא יחזיר לו? עושר בלי גבול. במדרש אמרו, יעקב הגיע לבית לבן, ערום וחסר כל. יצא מבית אביו עם עושר מופלג, בא אליפז הרשע בן עשיו, לקח הכל. גם שם ראית, יעקב יחל מלחמה קטנה לגמור. קיבל דין שמיים, ואמר אני לא מתעסק. הדבר האחרון שצדיקים יעשו, יפגעו באדם. הקדוש ברוך הוא ראה את המסירות של יעקב בבית לבן, על האמת, על היושר, ועל העמידה בניסיונות, אמר אני מפצה אותו. רמותה הוא יצא משם עם הר גדול כמו הר תבור, שכסף וזהב. אני לא יודע איך משערים מספרים כאלו. זה הרבה מעבר לתפיסה של ההיגיון שלנו. יצא עם מעל, הרבה מעבר ל-600,000 צאן. בקר, גמלים, חמורים, מתונות, גמלים. ויפרוץ האיש לרוב, בלי סוף, בלי סוף. למה? מי שנוהג ביושר, יכול להיות שהוא צריך לעבור קצת ימים קשים בהתחלה. אבל סוף האמת לנצח. אמנם זה לא בא מהר לניצחון, ולכן צריך עצבי ברזל, שלא להישבר, אבל בסוף יהיה חובק עולם. ואי אפשר לעמוד מול אדם ישר. אתה רואה אנשים שמגיעים מול אדם ישר, מקפלים את הזנב שלהם. יכולים לעשות הרבה הרבה רוח ורעש וצלצולים, בלי שום עמוד שדרה. לא מסוגלים לעמוד מול האמת. צריך המון המון כוחות וכלים לעמוד מול האמת. וזה לומדים יעקב הצדיק. איך יעקב אבינו התמסר בכל מאודו, בכל יכולתו, למען שמו באהבה. ולא בטח בצדקתו, לאדרבה, אומר הרמב"ן, שתדל בהצלה בכל יכולתו. והתכונן לשלושת המערכות. התכונן לדורון, לתפילה, ואם חלילה, בשתי הכלים הראשונים לא יעזור, ויהיה רק מלחמה, אז תהיה מלחמה.
במלחמה יש חיסרון, שבדרך כלל שתי הצדדים מפסידים. גם אם הצד אחד לא נפגע הכלל, המציאות שהוא פוגע, זה כבר המציאות של הפסד. וגם אם זה רק עניין של הישרדות. לכן בראש ובראשונה בחר יעקב אבינו ללכת בדרך של דרכי נועם. דרכיה דרכי נועם. תראו אחי אהובים. הורים שבחרו בדרך הזאת של דרכי נועם. קודם כל, מסכת החיים שלהם בינם לבין עצמם מתוקה יותר. שלווה יותר, נעימה יותר. מאפיין לבתים כאלו שקונים נאמנות אדירה בינו לבינה. האישה נהיית מרכז העולם של הבעל, והוא מרכז החיים של אשתו. נאמנות עד השמיים. שמחה אמיתית והכנעה שמלווה את שתי הצדדים. שמקבלים אחד את השני כמו שהוא בלי תנאים. זה הבסיס שלהם. משם מגיעים לשלב 2. ילדים שגדלים באופן מופתי. כי הדוגמה האישית שלהם חזקה מאוד. הם לא צריכים הרבה סיפורים. הם לא צריכים הרבה מסכתות. הם לא צריכים הרבה מוסר. יש להם דרך. הם ראו מול העיניים דרך מאוד מאוד יפה. יש לי ידיד מאוד טוב, סיפרתי את זה בעבר. מעשה משפחה מכובדת מאוד, חשובה מאוד. שאלו לפני די הרבה שנים מג'רבה. אחד מהבנים שלהם היה קבוע אצלי בשיעור יותר מ-10 שנים. שיעור בערב של בעלי הבתים בישיבה שהייתי עושה, לפני שהצעתי לעם, הייתי בישיבה עושה בערב שיעור. יותר מ-10 שנים ישב אצלי אחד מהבנים שלהם בשיעור. היו הספיקים מאוד יפים. היו שנים שאחרי השיעור היה לוקח אותי הביתה. 9:30, היינו הולכים הביתה. יום אחד בגמרא נגעתי באיזו נקודה שקשורה בינו לבינה. כדרך אגב, שתלתי איזה כמה מילים, המשכתי הלאה. דרכה של תורה. אז הוא אמר לי, הרב, אתה יודע, אתה מכיר אותנו, נכון? אמרתי לו, בעזרת השם, כן. מכיר את ההורים? מכיר מצוין. בלי נראה 9 אחים? מכיר את כולם, לאין הרע. ניגשתי פעם אחת, שאלתי את אמא שלי, כך הוא מספר. אמא, איך יכול להיות שאף פעם אין לך שום ויכוח עם אבא? הם נשואים, ובלתי נמנע שיש פה ושם. איך יכול להיות שאנחנו אף פעם בחיים לא ראינו ויכוח? אמרה לו, היום שאתה נשוי, אני יכולה להגיד לך, אתה לא יודע כמה ויכוחים היה לנו. אבל היה לנו הסכם, והוא עדיין קיים, שילדים לעולם לא יראו ויכוח. יכלנו לבלות חצי לילה עם דלת סגורה, ובשקט גמור, עד שהיינו מגיעים למים לבנים. אין דבר כזה לעצום עיניים בלילה אם היה ויכוח. עד שכל לא מסתדר, לא עוצמים עיניים. אז מקסימום לשנו בלילה, מחר יהיה לחוץ בעבודה, לא נורא, נדפוק את הראש פעמיים בקיר וכל יסתדר. לא ישנים עם טעות, תראו. אני הסתכלתי מהצד מה יצא מהם. 9 ילדים, כולם מוצלחים. מי ששלח ידו בתורה, נהיה ראש ישיבה. מי ששלח ידו בעסקים, יתעשר. אין שם אחד דחוק, לאין הרע. גם הבנים, גם הבנות, 9, כולם עשירים. כולם מכובדים, כולם מצליחים. וכולם יש להם גם התורה, גם העושר.
חלק יש להם יותר תורה מאושר, אבל גם יש להם תורה לא חסר להם. אם אתם שואלים אותי, זה הורים. זה בסיס. עם הבסיס הזה ניגשים לחיים. אבל אם כל דבר קטן מפר את השלווה, איך ייתכן שבבית אחד ינהגו כמו שתי יריבים? זה לא יעלה על הדעת. זה שיבוש גדול. תרתי משמע, לשתי הצדדים זה עוד קלון. אתה רואה איך הם ניגשו. ולכן, קודם כל דרכי הדרכי נועם. אומר יעקב, אם רעב שונח, אכילהו לחם. אם צמא, אשקהו מים. כי גחלים אתה חוטא על ראשו. יש לך אדם שהוא שונא. תחזיר במלחמה, תלבט את האש עוד יותר. אפשרות ראשונה להחזיר אהבה. ולהשקיע בו כמו אוהב הכי גדול. אמנם זה השקעה גדולה, זה יכול לגבול בסכומי העתק, אבל לשלום ולשקט אין מחיר. אין מחיר לשקט ולשלום. אדם שיש לו שקט בחיים יכול לפעול ולהתקדם, וכי יד השם הטובה עליו. ולדברים האלו אין מחיר. לא הלך, תפעול בו הדרך. זעקה לשמיים. זעקה לשמיים מקירות הלב. האפשרות הכי לא רצויה זה להגיע לשלב של מלחמה. וגם אם הגעת למלחמה, אם זה לא עניין של הישרדות, תשתוק. תשתוק, תרוויח. הבאנו בהתחלה דברי רבנו יונה, האדם רגיש לאלבונותיו. ולהעביר על המידות זה דבר לא קל, אלא למלאכי השרת. ומי שהוא בשר ודם עם לב של בן אדם, זה בכלל לא קל. זה אולי מהדברים הקשים ביותר שפוקדים בחיים. אבל ימים יגידו. ימים יגידו. אומר יעקב, בוא נתחיל בשלב של דורון. יעקב שולח לו, בתורה מביאה רשימה כבדה מאוד. עיזים 200. אני לא יודע כמה עולה עז. סתם מניח לעצמי הנחה, נגיד 1,000 שקל. 200 עזים. תיישים 20. רחלים 200. מעלים 20. גמלים מניקות ובניהם 30. פרות 40. פרים 10. טונות 20. עיירים 10. שמע, הביא שם איזה 580 ראש. רשימה כבדה מאוד. און עתק. איזה 1,000,000 שקל בהליכה שם ככה על השלוחת. וחלק אותם לעדרים עדרים. פתאום הוא רואה להקה כזו גדולה באה מולו. של מי זה? הכל זה שלך. ושל מי זה? שלך. ושל מי זה? שלך. ושל מי זה? שלך. ושל מי זה? שלך. אמרו רבותינו. הוא ישלח יעקב מלאכים. שלח מלאכים? איזה מלאכים? מלאכים ממש. הם הגיעו אצל עשיו, עשו לו כמה שמיסן, עשו לו כמה מכות, מכות של מלאך. פירקו את נפשו הבהמית, עד מאוד. לא ישאו הרבה אוויר שם במערכת.
יעקב היה חליק באותה מסכת. מה יעקב לא, מה פתאום? זה לא הדרך שלנו. זה לא הדרך שלנו. הדרך שלנו לנהוג באמונה, בתמימות ובענווה. תן לקדוש ברוך הוא להניק את הבירה. כבר בא עשיו מולו. אמרו רבותון, היו שבע קליפות קשות על עשיו. יעקב השתחווה שבע פעמים. וכל קליפה, כל השתחווה, עקר עוד קליפה. גמרא במסכת קידושין מספרת שהיה רב אחא בר יעקב, היה גדול הדור. רב אחא בר יעקב היה מגדולי הדור ממש. שלח את הבן שלו ללמוד תורה אצל אביי. אביי היה הלום של השס. ראה אחרי תקופה שהבן שלו לא מספיק התפתח. אולי הוא לא מספיק מוכשר. מישהו צריך להישאר לטפל בענייני הבית, בפרנסה. אמר טוב, בוא נתחלף. בוא נתחלף. השאיר את הבן שלו בבית, ויצא הוא ללמוד תורה אצל אביי. אביי שמע שרב אחא בר יעקב מגיע אליו, אמר לה, באמת, קרא לכל בני ישיבה. אמר לה, אפילו רב אחא בר יעקב, גדול הדור, אני לא מרשה לאף אחד להזמין אותו הביתה היום. שישן בבית כנסת. תאר לך, מגיע רבי מלובביץ' בעצמו עכשיו לבית כנסת. הוא בעצמו לא כפיל שלו. רבותיי, מי יעשה טובה, יארח אותי לילה אחד. רק לישון. אני מוכן גם לשלם. הבית שלנו שלך, הרב. הלוואי, אינשאללה, אם נזכה. תעביר אותו על שמך, הלוואי. היה זה שכרנו. אבל קיבלו הוראה מהבית. הבית גדול הדור, מי יכול לחלוק? טוב, אחרי ערבית מחכה, מחכה, אף אחד לא רומז, לא כלום. טוב, מעולה, לא שמו לב. אכל משהו שהיה לו בזה צדנית. זה קריאת שמע והלך לישון. שם בישיבה הזאת, זה היה בחוץ לארץ, בבבל. היה שם שד אחד, לא עלינו, לא עליכם. מזיק, מפלצת קטנה עליו. יש לו שבע ראשים. שלא נדע לעולם מצרות. אצל המזיקים יש כלל. לעולם אסור להם להזיק ביום, רק בלילה. ואם שתיים אסור להזיק, רק לאחד בודד, מזיקים. והמזיק הזה היה כזה חזק, היה מזיק גם ביום, וגם לשתיים, גם לעשר. היה משהו נורא, מפלצת, אף אחד לא יכל עליו. אביי ברוח קודשו ידע, שרב אחא בר יעקב, יש בו ניצוץ, של יעקב אבינו, מול אלה אחד יתגושש מול המזיק הזה ויעקור אותו. רק אם יעשה זה יזום, זה לא נראה טוב. יתגלגל ככה. הגיע חצות לילה, יצא המזיק הזה, חשב שהוא מתעסק עם איזה עובר אורח. למזלו במרכאות נתקע ברב אחא בר יעקב. רב אחא בר יעקב אמר, מה אני אעשה? אני אלמד מפרשת שבוע, יעקב אבינו. השתחווה שבע פעמים, השתחווה פעם ראשונה, עם השתחווה הזאת, ראש אחד של המזיק, בום, נשר על הרצפה מת, הלך. עוד השתחווה, ראש שני. שבע השתחוות, שבע ראשים, עקר אותו. מת המזיק הזה, זרק אותו מהחלון. באו בבוקר, כולם ראו את המזיק הזה גמור. היה יום טוב. הלך הרב אחא בר יעקב לאביי, אז הוא קלט מה שעשו לו. זה תרגיל יזום. הוא אמר, רבנו, למה עשית לי ככה?
אבל זה הדרך של הצדיקים, הם לא פותחים בזכות עצמם. אם היה מול המורה שהוא אומר, מה אני מחיי? צד שני, זה הצורך של כל העולם. מאיפה הוא למד את זה? מיעקב אבינו. אומר רבא אהוב רבי יורם מיכאל, כמה הייתה קליפה אהבה עוטפת את עשיו הרשע, שבע קליפות. אבל בתוך, תוך, תוך השבע קליפות, חיכה איזה לב של אח. נכון שיש לו שבע קליפות, אבל יש בפנים גם לב של אח. אבל מה נעשה שציפו את האח הזה בהרבה הרבה קליפות, בהרבה מזיקים? באותה שעה שבא יעקב עם כל בני משפחתו, השתחוו לפני עשיו הרשע, נחמרו רחמיו של עשיו עליהם. פתאום ברגע אחד כל אותה קינה ושנאה וכוונה זדונית שהייתה בליבו לפגוע בהם, פתאום נמסה. כמו שנאמר, וירוץ עשיו לקראתו וחבקהו, ויפול על צווארו וינשקהו, צווארו וינשקהו. אומר רש"י, נתגלגלו רחמיו כשראה הוא משתחווה כל ההשתחוות הללו. עד כדי כך יעקב אבינו ענוותן, עד כדי כך חזק. הרי עשיו מבין ויודע שהוא בא עכשיו אחרי לילה של מלחמה של המלאך שלו, שרו של עשיו עם יעקב, ויודע איך יעקב קימת את המלאך שלו כמו תישהו. מבין מה הכוח של יעקב אחיו. אבל הוא רואה באיזה ענווה. וכך דרכם של צדיקים. הם יסבלו ויסבלו ויסבלו, ויאכלו אבק וחול ובוץ, ולא יזיקו ולא יפגעו באדם, ויהיה אשר יהיה. עד כמה שגבול של יד אנוש משגת. אבל מוסיף רש"י הקדוש, שכלל זה בידינו, שחסר משהו בפשט, ברש"י ומוסיף משפט. ככה זה מלווה אותנו לאורך כל הש"ס. שהגמרא תביא משהו, אבל יחסר איזה משהו במהלך, תמצא את ההשלמה שלו ברש"י. רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו, זכותו יגן עלינו, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אקסיומה. אתה רואה עשיו שונא ליעקב. גוי שונא יהודי. הוא לא צריך להתכוון לזה, בכוונה, לא בכוונה, זה באוויר, אין מה לעשות. אבא סיפר לי שהוא היה ילד. ראה מעשה. היו אצלם מצויים לא מעט ערבים שעובדים, לא פועלים. והיו תקריות לא פשוטות. שמע, אתה מעסיק את החמור הזה 30 שנה. 30 שנה אתה מעסיק אותו. משכורת לא מאחר לו פעם אחת בטעות. נותן לו פריבילגיות, נותן לו תנאים, הוא חי. כל מיני סיטואציות פתאום קמו על הבעלים, רצחו אותם. אתה אומר, איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר? אז יהודי בחיים זה לא יתפס. אין אמונה. אשרי מי שיכול, יתעסק עם עם ישראל. גם אם העסקים מחייבים להתעסק איתם, להציב גבולות מאוד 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 ברור. לא להתפשר על הגבול. אל תגיד מסכן, כי מי שנולד חמור הוא לא בן אדם, יישאר חמור. דונקי יישאר דונקי. אל תצפה ממנו להיות אדם. גם הוא יהיה מעולף ללכת על שתיים, עדיין החמור נקרא. היה בחוץ לארץ, אצל אבותינו, יהודי אחד מאוד יקר,
כך סיפר לנו סבא קדיש הרבי חנניה עליו השלום. קראו לו רבי מרדכי. רבי מרדכי הזה היה יהודי מאוד מאוד תמים ועובד השם גדול. היה מאוד ירא שמיים. והיה עשיר גדול. הוא התפרנס מצון, בקר, לא הרבה הרבה צון. אולי 7, אולי 8 מיליון ראש היה לו. משהו, קנה מידה שלא נתפס. הייתה הנהגה שלו, מיום ראשון עד יום חמישי, היה מחוץ לעיר. יש לו חוות שלמות של קילומטרים, רק להכיל את הצון שלו. יום חמישי, חוזר הביתה עד יום ראשון. הייתה לו הנהגה, קנו חמישי בצהריים, מגיע הביתה, מכין את הבית, יש 10 תלמידי חכמים באים, עושים ערבית, אם רדת הלילה מנחה וערבית, סמוך, עושה מסעודה כמו סעודת שלמה בשעתו, שוחט להם עגל כל שבוע לסעודה הזאת. מאכיל אותם טוב, משמח אותם, מאחרי הסעודה עד שחרית, ברצף, לומדים זוהר הקדוש לכל הפרשה. בלי סך הדעת, בלי שום מילה בטלה באמצע. גומרים שחרית, עם התפילין, 2 מקרא ו1 תרגום, לבינתיים הוא היה שוחט עוד 2 עגלים. מחלק 2 עגלים, 10. כל אחד יצא עם כמות עצומה של בשר, היה מולך להם איזה כדין, מסדר להם, מוכן ישר לסיר. בנוסף גם איזה מעטפה יפה, וכל השבוע מתפרנסים מהסוף שבוע הזה. ככה היה דרכו, כל ליל שישי, זה מה שהוא עושה. ליל שישי, מוצאי שבת, יש לו סדר. 30 שנה, מתנהל ככה. היה לו שותף ערבי, שותף גוי, אפרת בצון, שמתעסק עם זה, גם באחוז קטן חייב להחזיק שותף גוי, בשביל כל מיני ענייני הלכה אחרים של קודשים, בחור וכו'. וכאן היה שותף מעשי גם, שותף פעיל גם. 5, 6 שבת, הוא לא בעסק, הגוי ממשיך להפעיל את העסק. היו כמו 2 אחים, והיה הרבה כבוד, אם כי הוא היה בעל המניות, הוא היה בעל המאה, בעל הדעה. יום אחד אחרי 30 שנה, היו במדבר, עם הצון שלהם, מנותק מהיישוב. מה זה מדבר? כמו בין עיר לעיר. דרך, מקום רחוק מהיישוב. בא הגוי הזה רבי מרדכי, מסכין. הוא החליט להרוג אותו. אתה לא מתבייש? 30 שנה אני מאכיל אותך, משקיע אותך, אתה מדבר ככה? נראה רבי מרדכי, פתאום השטן התלבש ברשע הזה. מה שהוא מנסה לדבר לא הולך. הוא קח את העסק, שום דבר, מגע בלעדיך. שום דבר, איזה עזות. מאוד טוב, אם זה מה שהשם רוצה, לפחות תן לו למות כמו יהודי. מה לא קח את הזמן שלך? הוא תן לי 10 דקות להתפלל. תפס פינה, התחיל להשתפך לפני השם. להשתפך מהלב והנשמה. בונו שעולם, עשה למען, עבדך, רבי שמעון בר יוחאי. אני כבר 30 שנה עובד אותו בנאמנות. 30 שנה לא פספסתי ליל שישי אחד, לשמח את רבי שמעון. עוסקים בתורה שלו כל הלילה. אני זוכה לשלם לחכמים האלו בעין טובה. זוכה להחזיק בידם. הוא בוכה כמו תינוק. פתאום, שומעים רעש. רואים, שומעים איזה קרקרה של מלכות עוברת בדהירה עצומה. במרדכי היה מקושר מאוד במלכות. כולם מכירו אותו. היה מאוד גדול בעושר, בעסקים, גם מכובד מאוד, היה אדם מאוד מאוד אצילי. מאוד העריכו אותו, העריצו אותו, ידעו שמילה שלו
פלדה תתעקם והמילה שלו לא תשתנה. כן שלו, כן, לא שלו, לא. פתאום עוצר את הקרקרה הזאת, רואים שתי שרים מהממשלה, שתי שרים של המלך. במרדכי, השלוחך שלנו, מה אתה עושה כאן? מה אתה עושה כאן, רבי מרדכי? מה, השתבח שם, מתחיל לבכות. זה 30 שנה שהוא טעף, עכשיו רוצה להרוג אותו. הוא טוב, טוב, בוא, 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 יד נסדרת. קודם כל בוא תעלה איתנו. התיר אותו מהקשרים שלו, מהעץ, יאללה, קחו אותו. במקביל, הזיקו איזה סיירת מיוחדת, קחו אותו, חבשו את הרשע הזה. וכמה מכות שלחו אותו. טוב. הגיע הביתה, נפל למשקף. היה מוזר, מה מגיע באמצע השבוע, מה קרה, אף פעם לא מגיע ביום השלישי. יום שני, פתאום מגיע ככה באמצע השבוע. מה של העסקים שלו? הגיע ישר למיטה, חולה גוסס. הטראומה שהוא עבר, עשתה עליו רושם נורא. שבועיים היה מפרפר בין החיים למוות. שבועיים, הם הביאו אותו עד הבית. אחרי שבועיים, ברוך השם, נשם עמוק, קם חדש. כוחות מחודשים לגמרי. כוחות מחודשים. עולם חדש. אמר, מה אני עושה? מה אנחנו עושים? דבר ראשון, אני צריך להגיד תודה רבה למלך. לקח 10 עגלות, כמו תגיד, 10 טנדרים, 10 דיילי. העמיס אותם בסחורה. זה מזון, זה שימורים, זה אחסן היבש, זה אחסן הרטוף, זה ככה, זה ככה. שם שם איזה 300-400 אלף שקל סחורה, מזומן. ועלה עם כל הקרקרות האלו למלך. שמע, סבלים עובדים יום שלם לפרוק סחורה ולא גומרים. אומר המלך, מה זה כל העושר הזה שנפל כאן? אומר רבי מרדכי, איזה מרדכי יהודי של הצון, הבקר, כן, איפה הוא? תוך כדי אומרים רבי מרדכי נכנס, פנים שלו קורנות מאושר. באיזה מילים של תודה, אסיר תודה למלך, על ההצלה שעשה, ששלח את שתי השרים שלו. אמר לו, זה הצלה. על מה אתה מדבר? מה זה על מה אתה מדבר? אדוני המלך, אנחנו 40 שנה עובדים ביחד. אתה מכיר אותי שאני לא מדבר באוויר. אמרו לו, נכון, היא גופה בשביל זה, אני לא יודע מה אתה מדבר, זה הצלה. לפני שבועיים, יום שני, היה ככה וככה. אמרו, לא ידענו כלום. איפה שתי השרים? קורא להם. אתם הייתם איתו? הנה הוא, כן, הם היו איתי. לא, מה פתאום, בכלל היינו איתך. היינו כאן. היום סוער מאוד כאן במלכות, בכלל יצאנו אותו יום. מה אתה מדבר? רגע, רגע, רגע. אם אתה מדבר, צריך לחקור. מה קרה שם? תחיל לספר, הוא בוכה כמו תינוק. חוזר על כל הטראומה שהוא עבר. ככה המלך, אותו רגע, את אותו רשע, תלה אותו בכיכר העיר. אבל אמר לו המלך, שמע, אני איתכם לא מתעסק, כי אני יודע שקדוש ברוך הוא שומר עליך. אתה רואה 30 שנה עובד איתו, אחרי 30 שנה מרים עליו את הראש. אין אמונה. הלב נוטה לפעמים להאמין, צריך להיזהר לא להאמין בהם. יש כאלה עובדים בשוק, בחקלאות, בבניין, בפלחות, כל מיני מקומות מעסיקים אותם. על תקן חמורים בלבד. מקסימום עבדים. ולקיים לעולם בהם תעבודו, חובה. לא רשות. אסור לתת לו שום מפתח ביד. מי שנותן בהם אמון, נושא באחריות של כל התוצאות. מאידך, מי שנאמן להשם יתברך ולתורתו, עובד את הצדיקים בנאמנות חזקה עליהם,
שהם לא נשארים חייבים לו. אתה רואה דברי רבי שמעון בר יוחאי, בידוע עשיו שונא ליעקב. תחשבנו כמה דם הוקז מאבותינו, מעם ישראל, משך 2000 שנה אלו, רק הידי עשיו ישמעאל. אחרון הכביד, רק השואה הרורה. אם יש כמה מתיימרים לומר שלא היה, זה רק חלום שמציג. מה זה מקוויזיציה, מסע הצלב, מאורעות תחוותת, בלי סוף כמויות, כמויות של דם שלא נתפסות. וכל מי שיבדוק, ההתחלה שם הייתה עם כל מיני סיטואציות לכאורה חיוביות, אבל בסוף הראה שם דברים קשים. לפני שהיה השואה, היהודים החזיקו את כל המפתחות. לפני האינקוויזיציה, היהודים תפסו את כל המדינה. כל המפתחות היו אצלם. ממדינת ספרד, הפכו את ספרד למדינה חובקת עולם. העצימו אותה פי אלף. לא פלא שמחזיקו את כל המפתחות. אבל יום אחד הכל התהפך עליהם. כי בידוע עשיו שונא ליעקב. אלא שבאותה שעה נחמרו רחמיו ונשקו בכל ליבו. כלומר, ההוראה לדורות שעשיו שונא ליעקב. ייתכן ולפעמים צריך לגור ביניהם, בפרט בחוץ לארץ. וצריך להיזהר בכבודם ולכבד אותם. אבל אל תטעה לחשוב שהוא אוהב. גם אם הוא עושה איתך טובה, אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי הקדוש, זכותו הגן עלינו כל טיב ודאבדין, לגרם מה יהודה עבדים. אם הוא עושה איתך טובה, זה רק בשביל האינטרס הפרטי שלו. או כי הוא צריך שמחר תקבל אותו לעבודה, או תעזור לבן שלו, או שהוא תקוע וצריך איזו הלוואה גדולה, ואין סיכוי שהבנק ייתן אותה. או שהוא צריך לאיזה משהו שלך. אבל אין דבר כזה לשם שמיים אצל גוי. לא רק אין לשם שמיים, גוי לא מסוגל להכיל את המושג לשם שמיים. הוא לא יודע לעבוד בלי אינטרס. חייב להיות אינטרס. בלי אינטרס הוא לא יפעל. יהודי יעשה לשם שמיים, כן. יהודי יעזור לחבר שלו, גם בלי להכיר אותו ליהודי אחר, הוא גם ימסור נפש בעבורו. למה? בשביל לעזור. לעזור בשביל לעזור. חסד למען חסד. גוי לא יודע חסד למען חסד. סיפרתי לכם שסיפר לי ידיד טוב, רופא מאוד יקר, שנסע בארצות הברית באחד ההשתלמויות שלו. פשוט ראה תאונה קטלנית שמציל. עצרת אותו בצד מיד, ניגש למקום האירוע. רופא בקי מאוד, מלומד מאוד. הוא מזהה בן אדם שאם הוא נותן טיפול תוך דקה מענה, הוא חי. אם תוך דקה הוא לא מגיש לו עזרה, מת. זרק את כל השיקולים, מיד ירד לקרקע, התחיל לבצע ניתוח שדה, להחיות את האדם. ובאמצע ניתוח שדה מקבל בעיטה, הרופא מקבל בעיטה, משוטר אמריקאי. אמר לו, אתה יהודי? אמר לו, כן. רק אתם יכולים להגיש עזרה. אמר, באדם עוד דקה מת. אמר, תסתלק מכאן, כי אם לא, כל התיק ייפול עליך. מה? מה ההיגיון? אצלנו יש חוק שחייב להגיש עזרה. אנחנו לא מגישים עזרה בגלל שהחוק מחייב להגיש עזרה. כי הנפש שלנו לא תיתן לנו לנסוע בלי להגיש עזרה, מה? זה אחים שלנו. זה דם מדמנו, בשר מבשרנו. לא תגיש עזרה לאדם בעת צרה? כמו כן, זה רק יהודי יכול. כי רק יהודי מסוגל לעזור לשני בלי שום תמורה. לשם שמיים. גוי לא מכיר את המושג הזה, הוא לא יכול להכיל את זה. יצא לי בשנים הם לבוא במגע עם לא מעט גויים, לא שהתכוונתי, באמת השם שלחו אליי. בכל מיני סיטואציות, זכיתי שהתקדש שם שמיים כמה סיטואציות. ולמען שמו עשיתי את זה.
ושאלו, מה אני מבקש? אמרתי, לא מבקש. מה אני רוצה? לא רוצה. מה הוא רוצה? שיהיה לך טוב. אם אתה מנהיג מדינה שתצליח בהנהגה שלך, שתנהג נכון, שלא תעשה טעויות עם התושבים שלך. אין דבר כזה אבל. אצלך אין דבר כזה, אצל עם ישראל, רק ככה עומד עם ישראל. עם ישראל בנוי, מושתת על המושג לשם שמיים. עם ישראל לא מכיר משהו אחר. לכן יהודי, אף פעם, אסור להכניס אינטרסים. תעשה בתמימות לשם שמיים, ותזכור דברי התנא הנאמן, הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך. אל תפחד. הקדוש ברוך הוא לא יקפח את שכרך, אתה תעשה בתמימות לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך 1,000 פעמים. והנה, מספרים לנו רבותינו הקדושים, הביא אבא הקדוש בעבור ביורם מיכאל, זכור לטוב, בשיעור בישיבה, לפני 10 שנים, משם המגלה עמוקות, ואמר, שנשמתו של יעקב אבינו, התנוצצה והתגלגלה בנשמת רבי יהודה הנשיא. רבנו הקדוש, שפתחנו בו, שהשבוע הילולה שלו, בי"ד בכסלו, אותו יום גם הילולה של רבי דוד עטר את ראשנו, סולת נקייה טהורה, היה גם הוא חסידה קדישה ופרישה, היה אחיו הגדול של בבא סאלי, והיה מלך רשע מאוד שם במרוקו, שגזר עליו ועל עוד צדיק אחד קדוש, שירו עליהם פגז בשבת. הוא בדיוק סיים תפילת מוסף, שחרית של שבת, כל הסדר, וסיים שס משניות. לקחו אותו את הצדיק השני, בשבת, כיכר העיר, צדיק השני עשה ייחוד אחד, נעלם לדמשק. רבי דוד הבין שרצון השם שלו לא ייעלם, שקבל דין שמיים, ירו עליו פגז בשבת ב10 בבוקר. התפרק לגורמים. ממש כמו 10 הרוגי מלאכות. מאותו יום סיפר לנו אבא, בבא סאלי לא ראה יום אחד טוב. היה בוכה כמו תינוק. זה היה אחיו הגדול, היה כמו אבא. ענק, ענק שבו ענקים בקדושה, במדרגות. ממש מתאים להיות ביום של רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא. אותו יום, י"ד בכסלו. איך הפסיק בבא סאלי לבכות, להצטער עליו? כמו שאמרתי, לא ראה יום אחד טוב מאותו יום. הרבה הרבה זמן. אבל בשמיים יש כלל. גם לבכי יש גבול. שאף פעם לא יבוא דין, תמיד יהיה רק חסד ורחמים. אבל חלילה, גם אם הרע זה תקלה, צריך ללמוד לקבל דין שמיים בהכנעה, באמונה ותמימות. אדם יותר מדי בוכה על הנפטר שלו, בר מינן זה יכול לגרום לעוד מישהו לנסוע מהבית. גמרא מספרת, שכונה של רבן גמליאל, את האישה האחת שלו עליו, פקד את האסון, את בנה. הייתה בוכה בלי הפסקה. אז יש תקופה לבכי, 3, 7, 30, 12, כמה. היה שלב שראה רבן גמליאל שזה כבר קטרוג, אמר לה תיזהרי. היה מזהיר אותה ולא שמע, סבבה בונות עוד אחד, בסוף עוד אחד. עד שהריסים של אותה גברת נשרו מרוב בכי. זה מסוכן, צריך ללמוד לקבל דין שמיים. והיה כבר הגבול עדין, לילה אחד, בבא סאלי, במעט, מעט שישן, פתאום שומע, זה בבא סאלי, זה לא, זה חולם חלומות מהיום. בבא סאלי, עיר וקדיש. עיר וקדיש, עומד בבא סאלי, ישן, מעט, פתאום הוא שומע בת קול מחרזת, קול חזק מפרק הרים.
יעלה אברהם. פתאום רואה אור, השמש קטנה עליו, השמש נראית כמו נר שעבה. כמו טיל עולה, אברהם אבינו. יעלה יצחק, כמו אור גדול פי שתיים. כמו טיל ליד אברהם. יעלה יעקב, כנל. יעלה משה, יעלה אהרון, יעלה יוסף, יעלה דוד. יעלה דוד. הוא רואה אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. ודוד השני הוא רואה את אח שלו, רבי דוד. מה אתה רואה? פנים שלו זורחות כמו שמש. מה אתה רואה? איפה אני יושב? תפסיק לבכות. זהו. מעכשיו תעשה אותו יום טוב. אז זה הילולה השבוע, שתי הצדיקים האלו. חזרה על העניין. אז אומר המגלה העמוקות, כך הביא אבא רבי יורם, זכור לו טוב. עכשיו כל הצדיקים האלה שמחים בשמיים, שמזכירים אותם כאן, ואומרים תורה בשמם. שפתותיהם מדובבות בקבר, יש להם הרבה נחת. אומר אבא הרב עליו השלום, משם גלה עמוקות. שנשמתו של יעקב אבינו חזרה, בנשמת רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא. שימו לב גם בהשגחה פרטית, תודה רבה. רבי יהודה הנשיא נקרא רבנו הקדוש. יעקב אבינו פת שנה לא ראה שום טעות, הוא היה תכלית הקדושה. נאה לשלמות הקדושה, מיטתו שלמה, להעיר על רבנו הקדוש. ונאה לרבנו הקדוש להיות כלי להכיל את האור הגדול הזה, שאינו בר גבול ומידה. ושמח את זה בראשי תיבות, סימן. רבי יהודה הנשיא, הנשיא הוא ניצוץ של יעקב אבינו. וכן נקרא רבנו הקדוש, על פי הגמרא שבת קופיות אחרי תמוד ב', כנגד מה שיעקב תיקן, ברכת האל הקדוש, כמו שהביא מרן הבית יוסף, סימן קופיות ב', בשם שיבולי הלקט בלכות תפילה. ונשמתו של עשיו הרשע חזרה עוד פעם לעולם, והתגלגלה באנטונינוס מלך רומי. רומי אז שלטה בכיפה. ולכן כמאז כנעתה, גם באותו הדור עמד לו רבנו הקדוש ונהג כבוד עצום במלך אנטונינוס. ואז רומי שלטה בכיפה, אנטונינוס גוי מזרע של עשיו, אבל אנטונינוס זכה והתחבר באהבת אמת לרבנו הקדוש. בגמרא סיפרו הרבה מאורעות שהיו ביניהם. הוא היה מלך רומי, מולך בכיפה, רבותיי. ארצות הברית מחזיקה חלק, וזה מלכות וזה לא מלכות. נשיא ארצות הברית במחילה לא יכול להרוג מישהו, זה לא מקובל. הוא מלך בכיפה עם כל המשתמע, עם כל המשתמע, יד אחת תקיפה על כל כדור הארץ. והיה כל יום מקפיד, כל יום, כל יום, לא יעבור יום שהוא לא בא לשמש את רבי. לא רק ברמה של להכין תה וקפה, ברמה של להכין לו אוכל ולהאכיל אותו. והמיטה של רבי הייתה קצת גבוהה, צריך להביא כיסא, מדרגה. אמר בשום אופן לא כיסא, לא מדרגה, אני המדרגה. היה נשכב על הקרקע. רבי אומר לו, לא בשום אופן אתה מלך. אמר לו, הלוואי. אמר לו רבי, לא, לא ראוי לעשות ככה על המלכות. אומר לו אנטונינוס, מתנני מצע תחתיך לעולם הבא. הלוואי אני אזכה להיות עפר תחת הרגליים שלך העולם הבא. הלוואי אני אתן לך, הלוואי אני אזכה להיות. אמר אנטונינוס, זה הזמן להחזיר לך מה שכל אבותיו לקחו ועשקו. והיה לוקח
כל יום, יומיים, שלוש, שבוע. לקח צוברים, נוסעים בכבישים, רואים טריילרים, נוסעים עם סקים גדולים כאלו, בלות ענקיות, שחורות. לא כמו של החול. של החול זה טונה נגיד, 700 קילו, 800. צוברים טון וחצי יש להם, טון 600, טון 400, כאלו. ממלא הכל זהב, נתחים, חצי קילו, קילו. כולה, כולה. כאלו צוברים שלמים, לקח צובר כזה גדול, טון, טון וחצי, מצפה אותו ב-200 קילו חיטה. מי שמסתכל מהצדדים, תל מכה לסק, תור 10 סנטימטר חיטה, אתה חושב כל חיטה. בפנים, כל זהב. אם יש כאן משקל טון וחצי, טון 200 זה זהב טהור, 24 קרץ. כמות הזויה היה מעביר לרבי. כל הכסף של העולם שם. הכל, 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 הכל. מה עשה רבי? אמר, אני נעצל את ההזדמנות. קיבץ את כל חכמי ישראל. עד אז היה אסור לכתוב תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, כשמע כן, היא בעל פה. איך אומר בזוהר? תורה שבעל פה, קרין אלה, בעל פה. לא בכתב. תורה שבכתב, תורה נביאים כתובים. רק תנ"ך היה מותר לכתוב. היה אסור לכתוב תורה שבעל פה. הרמב"ם כתב, בהקדמה ליד החזקה, היה כל חכם, תמיד החכם גדול, ראש ישיבה, מנהיג בדור שלו, היה כותב לעצמו ראשי פרקים, כמו פנקס אישי, סימנים מה שקיבל מרבותיו. אבל לכתוב ספרים רשמית, כמו שיש היום, אין דבר כזה. היה אסור לכתוב. עמד רבי, ועקר איסור. עקר, תראו גמרא בבא מציעא, עקר איסור. ראה שהצרות מתרבות, הטרדות של הגלות, מיום ליום, חגורה מתהדקת על אנשים. לא תמיד הימים כל כך קלים. פעם טרדות של הפרנסה, פעם חלילה של החברה, הסביבה, פעם משפחה, פעם חלילה בריאות. אנשים טרודים. מי אמר שמחר יהיה יותר טוב? תקפו הצרות, הרבו הרדיפות של הגויים. בידוע עשיו שונא ליעקב. עמד, אמר חוק חדש. מותר לכתוב דברי תורה. והעמידו בעצמו, קיבץ אלפים מרובעות מחכמי ישראל. כל מי שידו משנה, היה לו משהו ביד, שב, תכתוב. ואסף וקיבץ והרבה תורה בעם ישראל. היה עמוד השדרה של עם ישראל. גמרא בכתובות, לקראת סוף המסכת, מתארת בגדולתו דברים עצומים מאוד. כל כך קדוש, כל כך טהור, כל כך שלם היה בענווה, בהנהגה, בנתינה, בצדקה בלי סוף. בלי סוף צדקה וחסד. אז הוא למעשה, יחד עם אנטונינוס, סגרו פינה גדולה מאוד. ולא הייתה תקופה יפה לעם ישראל כמו התקופה של רבנו הקדוש עם אנטונינוס, שלימים גם אנטונינוס התגייר. אבל עד שהתגייר, בנה מנהרה מהבית שלו עד לבית של רבי, תת קרקעית. והכל ערב מגיע בשעה קבועה בלילה, ויושב עם רבי כמה שעות ללמוד תורה. והיה לו הסכם עם רבי, שאף פעם שאני מגיע לא יהיה כאן בן אדם. בבית שהרב ידעו, רבנית, הילדים יודעים, אף אחד לא נמצא. המלך מגיע בשמונה, רבע לשמונה, שטח נקי. עד שתיים, שלוש בלילה, עד הבוקר, כמה שמנגררים, יש להם סדר קבוע. מלך, אסור ללכת לבד. היה לוקח איתו שתי עבדים שלו מארון. שמגיע לבית של רבי, בלי הרבה עניינים, מוציא עולר מהכיס, אנטונינוס היה שוחט אחד. אבל כמו ששוחטים את
אלו של מרבק, רוב שתיים. בלי ספקות, אולי, שחיטה ודאי, הנה הראש פה, הנה הגוף פה, הכל בסדר. ככה זה הדרך שלו. ובבוקר מגיע לארמון, שוחט השני. למה? שלא ידברו. ככה היה עושה, אנטוניוס. ככה תפס השכלה שלו כגוי, ככה אמרה לו. יום אחד הוא מגיע, ורואה צירה בי מישהו. אנטוניוס נלחץ, אסור שידעו שהוא מגיע. זו פגישה מאוד חשאית. כל כדור הארץ יכול לקום על הפגישה הזאת. זה מסוכן. אמר לו רבי, לידן בריניש. זה שאתה רואה זה לא בן אדם, זה מלאך. באמת מי זה היה? זה היה רבי חייה. רבי חייה היה מהתלמידים המובהקים של רבי, מגדולי, מהחשובים. הוא בעל הבריתות. טוב, זה רבי חייה, רבי חייה. אמר אנטונינוס, אמרת זה לא בן אדם, זה מלאך. שמע, יש בן אדם בחוץ. איך תקרא לו? יצא החוצה, מסתכל, רואה אחד חי, אחד מת. אם על החי, זה 2 מטר. הוא יכול לקרוא לו, בוא, הוא שומע. מדבר על המת. אם מדבר על המת, מה אני אגיד לו שהוא מת? כתוב בפסוק, מוציא דיבה וכסיל. אף פעם אל תהיה מבשר בשורות רעות. זה לא טוב. זה לא דבר טוב לבשר בשורות רעות. אני אגיד שהוא מת, אני לא אגיד. מה נעשה? בא רחמי הלב, ואחי התפעה עליו, עשה מה שעשה, אחי אותו. פתאום אתה ראש מתחבר, עורקים, גידים, הכל חוזר, בלי טיפול נמרץ, בלי ניתוח, בלי כלום. צ'יק צ'ק. כל נתפר, כל מסתדר, מתאחה. העמיד אותו, הכניס אותו לחדר. אנטונינוס כמעט התעלף. אמר ידענה, אני יודע, לזוטר דבחו, שאפילו קטן שבכם, מחיי מתים. אבל בבקשה ממך רבי, גם כאלו מחיי מתים, שלא יהיו כאן מתי שאני בא. אז גם כאלו לא היו, תראו מה זה. תראו איזה כוח. אחרי הרבה זמן ביחד, גמרא מספרת יום אחד, אנטונינוס אמר לו, רבנו, מה אני לעולם הבא? יש לי חלק לעולם הבא? לא בטח. אבל מה עם קורבן פסח? יבוא משיח בעזרת השם, נזכה קורבן פסח, אני אוכל לאכול ממנו? אמרו לו, זה לא. כתוב בכל הערל, לא יאכל בו. מה הבעיה? אז אני אעשה ברית. אתה עשה ברית. ואז יכול להיות שמתגייר לגמרי. ועשה ברית כדת וכדין. אמר לרבי, תבדוק שהכל בסדר. אמרו לו, בדידי לא הסתכלנה. בשלי מעולם לא הסתכלתי. אני אסתכל בשלך. כל כך היה קדוש. מסופר במדרש, בראשית רבה פרשה עין ה, שפעם ביקש רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, אחד מהתלמידים, אני חושב רבי אחא, ביקש שמה, לכתוב איגרת למלך אנטונינוס. אז ביקש לכתוב בשמו איגרת, התלמיד כתב בראש איגרת, מיהודה הנשיא, לכבוד המלך אנטונינוס. הרבה זאת רבי, לקח את האיגרת, קרא אותה. מה לא ככה כותבים? תפתח במילים מעבדך יהודה. נשיא זה גדולה. אתה מתנשא על מלך. מעבדך יהודה, לכבוד המלך אנטונינוס. תתקע עצם בגרון של התלמיד. איך? מה, אני לא יותר טוב מאבא יעקב אבינו עליו השלום. שלפני שהוא ניגש לעשיו ואומר למלאכים, כה אמר עבדך יעקב. עבדך יעקב, העבדך הזה, לחם הלילה עם מלאך ופירק אותו.
ואתמול הזיז אבן גדולה כמו טבריה בחצי אצבע זרת. ואם צריך לכבוש עולם, ביד שמאל הוא עושה את זה. אבל עבדך יעקב. המציאות הזאת גרמה לאהבה עצומה ביניהם. ולכן היה דור של הרווחה גדולה לעם ישראל. בכוח הזה כמו שאהרון הוא גם השלים את המפעל העולמי שלו. מפעל החייו את כל השס. הוא כתב, סידר וערך את כל המשניות שעליהם באה הגמרא, ירושלמי בא כמאה שנה לפני הבבלי, כמו שכתב הרמב״ם בהקדמה ליד החזקה, אחרי כמאה שנה מחיבור ירושלמי תחבר הבבלי, והלאה. כלומר, אתה רואה שהפרשת וישלח הייתה מאוד חביבה עליהם, כי הם ראו במפת דרכים איך ניגשים לעולם, איך ניגשים לדבר עם האומות, איך ניגשים לדבר עם הגויים, בכל מיני סיטואציות, בכל מיני מצבים, ואתה רואה גם ברמב"ן, ללמדנו עוד שהוא לא בדח בצדקתו, והשתדל בהצלה בכל יכולתו, אבל מלבד זה יש בה עוד רמז לדורות, כי כל אשר יערה להבינו, עם עשיו אחיו, יערה לנו תמיד, עם בני עשיו. אז זה לא רק הורה לפעם, זה הורה לכל אחד מאיתנו גם למחר ומחרתיים, בעוד 10 ו-20 ו-100 ו-200 שנים גם. איך לנהוג בעולם ועד איתם. וראוי לנו, אומר הרמב"ן הקדוש, לאחוז בדרכו של צדיק, שנזמין עצמנו לשלושת הדברים, שהזמינו את עצמו, לתפילה, לדורון ולהצלה בדרך מלחמה, לברוח ולהינצל. מכאן אתה רואה דרך, אף פעם לא למהר לצאת למלחמות. הנטייה הטבעית של האדם, אפשר מאגו, אפשר מחלקים נוספים, להגיב מיד. שכן כאמור דברי רבנו יונה בראשית הדברים, האדם רגיש ללבונותיו. להעביר על המידות, על ללבון, זה לא דבר קל. רבנו יונה כותב לפני 700 שנה, דבר הזה אינו קל אלא למלאכי השרת. אנחנו לא מלאכים, אנחנו רק יהודים פשוטים, וזה לא דבר קל, זה דבר קשה. ככה זה טבע שהשם נטביע באדם. ואדם בכל זאת מעביר על המידות ושותק. ומנקה טינה מהלב, לאדם גדול, לאדם קדוש. אתה יכול לפעמים להסביע את האויב, על ידי מתנות, על ידי הון עתק, שווה לך הכל, שווה הכל. אם אחרי כל המאמצים שעשית, כל המתנות שניסית, לא הצלחת, אפשר לשקול דרך נוספת. לצערנו הרב, האדמה מלאה וקדושה בדמויות הוד של חיילים יקרים מפז שאין להם מחיר, שנפלו במלחמות. כי אין מלחמה בלא דם. נפש אחת מישראל שקולה כעולם מלא. ושאתה מדבר על אלפים ורבבות, הרי זה עולמות של עולמות של עולמות שאין להם מחיר. וכך הם דברי רבנו השלה הקדוש בפרשה שלנו. זה לשונו הקדושה. ודע, תראו איך הם הסתכלו על הפרשה הקדושה הזאת. שעניין פרשה הזו של וישלח, לא לבד על יעקב יצא. התורה לא בעלתה לנו רק סיפור דברים שהראה ליעקב.
כי אמא ליוצא חלציו, גם כן, התורה סולה לדרך, לכולנו, הבנים של יעקב אבינו, כי מעשה אבות סימן לבנים, בכל מלחמות יעקב עם עשיו רומז על העתיד, כמו שנהגו לדורון, תפילה ומלחמה, כי נוהגים אנחנו בדורנו לבני עשיו, מספר השלה הקדוש, איפה שהיו בחוץ לארץ, כל מיני ארצות, תמיד עבדו בשיטה הזאת. ואין כוחנו אלא בפינו, להתפלל השם יתברך בעת צרה, בסוד תולעת שמיר. יש לנו הלכה, הלכה ברמב״ם, בזמן שהיה בית המקדש קיים, הלכה, אם נגע ברזל באבן מאבני המזבח, האבן הזאת נפסלה. אז איך מלטשים, איך משייפים, איך חותכים בלי ברזל, בלי מסור, איך אפשר? אפילו סכין של הכהן הוא נח, נגע באבן, נפסלה האבן. הם לוקחים חלוקי נחל, ואני מחלקות מאוד. למה? המזבח נועד להאריך ימיו של אדם. לבטל גזרות מעליו, למשוך עליו שפע, ברכה ושמחה. אבל הברזל מקצר ימיו של האדם חס ושלום. הוא לא מתאים זה וזה. אומר הרמב"ם, מה היו עושים? מחליפים אותם מיד. אז רגע, אז איך עובדים? היה תולעת שמיר. תולעת הזו, היא קטנה מאוד. יש לה תכונה מעניינת. יש לך סלע גדול כמו הבית כנסת הזה. סלע ענק. 900 טון, 700 טון, 1,000 טון סלע, ענק. מוליכים את התולעת הזאת באופן יזום, לאט לאט, בקצב שלה. על מה מוליכים? אל איפה שרוצים לחתוך. מסמנים, אנחנו רוצים לחתוך מפה לשם, ככה, ככה. זו הצורה שאנחנו צריכים. לפי המידות. מוליכים אותה, יש לה רוק עדין. היא מפרישה את הריר של הרוק שלה על הסימן שאתה מוליך אותה. איך שהיא יוצאת מהצד השני, אתה שומע, בום! נבקע הסלע, חלק, כמו לייזר, כמו שיש. יפה, מבריק נוסס. תסתכל על התולעת, איזה קטנה זאת. כל ילד בן שנה, באצבעות שלו מולל אותה, מפרק אותה. מורך אותה, יכול לגמור אותה. התולעת הזו, כוחה בפיה. גם עם ישראל, כוחם בפיה. נכון שאתה יכול למרוך אותה, אבל יש לה קלף ביד שאין לאף אחד. היא חותכת סלעים קשים מאוד. קח סלע 1,000 טון והיא מפרקת אותו. איך? בגרגירון של המיקרו של המיקרו של הגרם של אורו כשיוצא מהפה שלה הקטן, היא מפרקת את כל הסלע הזה. ואיתה חתכו כל מה שצריך לחתוך. ככה שלמה לקח מסורו של ים. הייתה מופקדת אצלו. אנחנו עם ישראל. משולים כבשה, משיבים זאבים. תראו כמה אויבים אורבים על נפשנו. מה זה נורמלי? כמות הטילים שעפו עלינו, יושבי הדרום, רק בעשור האחרון, זה נורמלי? מה פתאום? זה לא הגיוני בכלל. דבר כזה בארץ אחרת היה מוחק ערים. הכמות של הטילים שעפו כאן, היה מוחק אזורים. פה זה נהיה כמו מוזיקת רקע, כאילו לא...
תורה זקה, כן, ברוך הוא, איזה כנר משעומה באמצע הלילה מנגן לך, כאילו, לא. אני לא יודע כמה אחוזים רצים אצלנו לממד, כמה הולכים להסתכל מאיפה הוא יוצא, אז יופי, איזה חוויה. צריך לריב עם אנשים שיקסו איזה ממד, מי מסתכל על זה. כל כך בטוחים בחסדים שהשם עושים. זו לא הנהגה טובה, כן, צריך להיכנס לממד, אבל זה המציאות, אני מתאר מציאות. זה לא הגיוני כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. השתבח שמולד. השתבח שמולד, אי אפשר, ניסיך שבכל העת. כל שנייה, כל שנייה כמה גדודים, טילי טילים של ניסים. שומר עלינו, מחיה אותנו. מקיים אותנו. מי יכול להבין את זה? אי אפשר להעכל את זה בכלל. אי אפשר להעכל את זה. מי מציל אותנו? מי משבש להם את כל הכיוונים? התפילה של עם ישראל. ומה זו? כוחה בפיה. הכוח שלנו זה התפילה. עכשיו אני סתם שואל שאלה של תם. אתה מבין שהדבר המעמיד שלך זה התפילה. חלילה כל צרה שלא תבוא, הדבר הראשון שתעשה זה תפילה. חס ושלום לעולם לא יכול להיות בבית. אבל הדבר הראשון אדם יעשה, תפילה. חלילה את צרה מה עושה? ישר תפילה. גם לציון של צדיק, גם תפילה, זה לא... הוא לא מדבר עם אבן, הוא מאמין שמדבר עם הנשמה של הצדיק, שיש שליח לעזור לו, זה תפילה. כלומר, הכוח שמעמיד אותנו זה תפילה. אז איך אדם מסוגל לעלות על הדעת, לצאת מהבית בבוקר לעבודה לפני תפילה. הרי בתפיסה שלו הוא יורד לעצמו בגלגל. מה, חלילה מחר יכול לבית. אותה תפילה אתמול זלזלת בה, למה שמחר אתה תענה? מי שמבין מה זה תפילה, הוא בחיים לא יזוז. מה אתה מבקש שם? אתה חונה לאדם דעת. מי לא צריך דעת? מי לא צריך שכל? חוכמה, בינה ודעת. תראו כמה לקויי למידה יש להם. מה השתנה מהדור הקודם? למה הדור הקודם לא היה את זה? אנחנו עד כדי כך חכמים. מה אנחנו יודעים באבותינו לא ידעו? במה אנחנו טובים על אבותינו בגרם אחד? כמה שנטפס לגורדי שחקים, נגלה שאולי הגענו אחרי גורדי שחקים למתחת הברכיים של אבותינו. השיבנו אבינו לתורתך, סלח לנו, מי לא צריך סליחה? ראינה בעוניינו ישועה מכל הצרות, ראינה בעוניינו רשנון בית, רנה בברים, כנגד רנה בברים של האישה, כמה עניינים עמוקים יש שם, רפאנו, מי לא צריך רפואה? מרמרן החידה הקדוש, זכותו יגן עלינו, זכר צדיק קדוש לברכה, אומר החידה הקדוש, לעולם מתפעל האדם על הבריאות, על הבריאים שיתמיד השם בריאותם. ועל החולים שירפא להם השם במהרה. אבל גם אנחנו הבריאים השם יתמיד בריאותנו עד 120 שנה. אנחנו צריכים בריאות. וכמו שצריכים בריאות בגוף, זקוקים לבריאות בנפש. תור אדם חכם, נבון, פיקח, פתאום נופל מכה של חרדות. נהיה כמו עלה נידף, עף ברוח. תשמע, כואב הלב, למה? פעם אחד למאה, אחד לאלף, לא נופל חרדות היום. מתוך שלוש או שתיים בחרדות, אחד בהן. למה זה שיעור בפני עצמו? זה אולי בהזדמנות שמשלח רוח טובה, נפתח שיעור שלם רק את הנושא של חרדות. אבל זה הדין. ברך עלינו, פרנסה של האדם. ומלא ידינו מברכותיך, מעושר מתנות ידיך, שמרה והצילה שנה זו, שומרה, שין, והצילה, ואב, שנה, נו, תעזרו לי, שין, זו, ראשי תיבות, גמטריה, תרי"ג. זה הרבה עניינים עמוקים יש שם. וכן לזה הדרך. מה אתה יכול לפספס את זה? איש יקר על האדם יותר מהילדים שלו, מרעייתו, מהחיים שלו, זה העולם שלו, זה התפילה, מה אנחנו? דואגים לעצמנו בתפילה.
אז אתה מפספס את זה, אתה רואה איך הם נהגו. אז ככה זה הכוח שלנו המשרה, כמו אותה תולעת. התולעת הזאת היא קטנה, כל אחד יכול למוח אותה. אבל מה הגבורה למוח? תמח אותה, תאבד את הכוח שלה. אבל אם תאמץ את הכוח שלה, הכוח שלה בפה, גם אנחנו, כוחנו מפינו. נפתול אלוהים, נפתלתי, נפתלתי, התחברתי. כל עניין התפילה זה התחברות עם השכינה. והיו לה אחדים בידיך, אחדות גמורה. מציאות אחת, לא נפרדת. זה כוח של תפילה. ככה אפשר למשוך ישועה לעולם. אפשר למשוך רפואה לעולם. אפשר למשוך ברכה לעולם. פרנסה לעולם. עשירות לעולם. אומר לנו השל"ה הקדוש, נסיים עם דבריו הקדושים. כן נוהגין אנחנו בדורנו לבני עשיו, ואין כוחנו אלא בפינו להתפלל להשם יתברך. את כל הלב, בפרט בעשרה שלא תבוא לעולם. חניין המלחמה עמהם, תוקף השתדלות שמחויבים שתדלנים בישראל, להעיז פניהם נגד המלך והשרים, השתדל עבור עם ישראל בכל כוחם. גם שמראים להם פעמים זועפות, דוחים אותם, יחזרו וילכו. וזהו קיום ועמוד הגולה. לכן השל"ה הקדוש קרא לפרשה הזאת, פרשת עמוד הגולה. זה העמוד של כל הגלות של עם ישראל. והיא הוראה לדורות עד שיבוא משיח צדקנו בקרוב ממש. ובהמשך, מבאר לנו השל"ה הקדוש, שאם אנחנו באמת רוצים לצלוח בתקופה הקדושה הזאת, עד השעות שנזכה בקרוב, שיבוא מלך המשיח, אנחנו חייבים להחזיק טוב טוב בשלושה כלים שקיבלנו היום. תפילה, דורון ומלחמה. זה כנגד תשובה, תפילה וצדקה. תפילה כמשמעו להתחזק בעבודת התפילה. קבלה בידי, אדם שנזהר להשתפך לפני השם בכל כוחו בתפילה, ומשקיע בה מאוד, בפרט בתפילת שחרית, לעולם לא יחסר לו לחם ומזון. תמיד הפרנסה תהיה מצויה אצלו ברווח. אבל אם כל 10 שניות שהחזן יתעכב, מיד נתקע סטארטר לאיזה 40 איש. עזוב, עזוב. יש כאן טעות בדיסק. לכם מניין שאתה יכול להתפלל בנחת. כל העולם יחכה לך. אתה פותח את הבוקר שלך בפגישה עם השם יתברך. וזה לימוד קצת תורה, קצת יראת שמיים, מזון לנפש. אתה כבר יוצא אחר כך לעסק? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. אתה בא בכנסת, בכלל תכניס את הטלפון. תן לו שיזמזם באוטו. שחרר את הראש לגמרי. שחרר את הראש. אני לא יודע אם היום עובר לבני אדם 10 דקות בלי לגעת בטלפון. כוונה 10 דקות ביממה. אפילו תוך כדי שיניים. עוד מעט גם הטלפון יאכל במקומם, כי אולי גם יבשלו איתו, אני לא יודע מה עושים איתו. היום כבר הכל עושים איתו. כבר השתיקו את המוח לגמרי. כבוד קדושת מעלת הטלפון מתפקד מצוין במקום כולם. עושים איתו הכל. רק את הנקודה האלוקית מסכנים, מאבדים עם זה. אבל אם אדם תופס, תופס את הבוקר שלו, שעתיים, 3 ראשונות, 4-5 בבוקר, עד 6-7 בבוקר, תופס קודש להשם. אחר כך יוצא למלאכה, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפצה. עד שתרוץ אחרי זה לקוח, השם שלח לך 10 לקוחות. עד שתמכור איזה פריט, שלח לך כמה לקוחות, תשתבח שמו כמו עיר. יהיה לך פרנסה עד חיית המתים. תבדקו את זה, אדם שיראה שפרנסה נחלשה, תאמץ יותר בשחרית. לא להתחיל משתבח ולא ברוך שאמר. תחיל כמו אבותינו, מי פתח אליהו? לא לדלג, כמה שיקח.
כמו חכמי אשכנז, קח ספר תהילים, 20-30 פרקים לפני, צחוק לישראל אחרי, קצת תיקון כללי, תגמור תפילה, תעשי תפילים דרבנו אותם. תגיד, כל העולם יחכה לי. אז אל תתחיל ב-8, תתחיל ב-4 בבוקר. תתחיל ב-3 בבוקר, מי עצר אותך? תתחיל ב-3 בבוקר. אל תניח תפילין רק לפני עלות השחר, רק תראה, עבר 7-8 דקות מעלות השחר, אתה יכול לעשות תפילין. ותראה, אחרי חודש כזה, השתבח שמו, ברזים נפתחים לבד. רק תיכנס לבעיה חדשה, מה עושים בכל הכסף? אתה כבר, מפה לא תדע איך מתמודדים. אתה תעלה בקצב מטאורי. עד שאנשים מתמודדים על 1,000 שקל, אתה מתמודד עם 9 ו-10 אפסים, מה אתה חושב? למי יש מעצור ביד אדוני להושיע בין הרב למעט? חשפי שלו. אין מעצור ביד השם להושיע. באותו נתיב שיעבור שקל, יעבור 100 מיליון שקל שתהיה ראוי לו. זה אותו צינור בדיוק. זה לא צינור אחר, זה אותו צינור שיבוא לך השקל, יבוא 100 מיליון שקל שתצטרך להם. כמה אמונה יש לנו? בזמן החפץ חיים, בא אליו אחד, ביקש ממנו ברכה, הרב, יש מחר הגרלה גדולה בלוטו, אני רוצה לקחת אותה. אמרו, טוב, לך תקנה כרטיס. תביא אותו לכאן עכשיו. הלך כאן הכרטיס, אמרו לו החפץ חיים, אני מבטיח לך, זה זוכה. כן? וואי. אחרי 2 דקות, אמרו לו, רק רגע. תשמע, אני מתחרט. על כמה הזכייה בחר? אמרו לו, 80 מיליון. 80. בקשה ממך. מזומן קש, 75 מיליון עכשיו. תביא לי את הכרטיס. אמרו לו, בטח, הנה, בבקשה. מה, אתה לא מאמין. אם היית מאמין ב-100% שתזכה, היית ככה מוותר על 5 מיליון בהליכה? מה, אתה ככה מוותר על 5 מיליון? אתה לא מאמין. אם היית מאמין, אתה אומר, מה פתאום? 75, מה פתאום? 79, 990, כנס למסע ומתן. ככה השם רוצה, אמונה אמיתית. המאמין לא יחוש. תראו, זה דרך שהם נהגו בה. אבל הם לא רק נהגו, הם נתנו לנו, לנו הקטנים, כלים, איך אנחנו ננהג. אדם לא בוחר את הניסיונות שלו, אדם נבחר על הניסיונות שלו. פעם האויבים מבית, פעם מחוץ. זו אותה גברת בשינוי הדרת. אסור לשנות מהמסלול. אז מה זה דורון? זה צדקה. צדקה ללא גבולות. מלבד שגם לעניין תיקון הנפש, בפרט לעניין שחטות נעורים, אבא הקדוש זכור אותו באיגרת התשובה חלק ב', הרחיב הרבה הרבה לתאר שאחד מהעיקרים הגדולים בתיקון העבר זה להרבות מעל, מעל, מעל טעם ודעת בעניין של צדקה, וזה שיעור בפני עצמו שנצטרך לגעת בעניינים האלו, בלי נדר. עכשיו בימים האלו אנחנו עובדים לערוך מחדש את איגרת התשובה, ביתר שאת, אני מניח שהיא תצא גם בהזדמנות הקרובה, עם פנים חדשות, אולי לפני השובבים, תקופת השובבים, מה שלא נערך הרבה שנים, ברמה מאוד גבוהה, אפשר לראות שם את הדיבורים של אבא הקדוש בעצמו, נוגע לכל נפש מישראל. אז דורון זה צדקה, תפילה כמשמעו, ומלחמה זה תשובה. ומה זה מלחמה? לכבוש את היצר הרע. איזה הוא גיבור? כובש את יצרו. ומלחמת היצר. היצר מנסה לעשות הכל, שאדם יפסיד את עבודת השם ויקשל, אדם צריך להיות גיבור. גיבור זה לא בזרוע, גיבור זה מי שיודע לשלוט ברוחו. גיבור זה מי שיודע לשלוט ברוחו. מהנהגה של יעקב אבינו, אתה מבין שלא רק כלפי האומות צריך לדעת איך לנהוג, גם כלפי כל אחד מעם ישראל.
והאמת, הניסיון מוכיח שבדברים האלו, הרבה יותר מאשר שההנהגה הזאת נחוצה לכל בר ישראל, היא כלי קודש, והיא כלי עזר לעבור כל שלב וכל ניסיון בחיים. ומי שמבקש לצאת עם יהלום יקר, יקר, יקר בידיים, ייקח את המשפטים הבאים. לא לתלות אף פעם חיסרון באף אחד. כל מה שנוכל לעשות בעצמנו, נזכה לעשות בעצמנו. פתח חיסרון אדם מתלה בעצמו, לא מתוך נחיתות, מתוך ידיעת המציאות, ומתוך הכנעת אמת, וענוות אמת. הכנעה וענווה מעל טעם ודעת. זה כלי שאין דומה לו. זה כלי שאין דומה לו. כל צרה שלא תעלה ולא תבוא, אל תתלה באף אחד. תשב חצי שעה לבד, תבקש מהשמית באחר החמים, שיער לך את העיניים. מתוך תשובה והכנעה, מקום להגיד עין הרע, מקום כל מיני סגולות של שטות, תשחרר את כל החליפות של השטות האלה מעליך, תשב לבד ותראה הקדוש ברוך הוא מדליק לך נורות אחת אחרי אחת. אתה מסדר את זה בינך לבין עצמך מלמטה, ותראה כל העולם מסתדר לפי המנגינה שלך. כל העולם מסתדר לפי המנגינה שלך. אשרי אדם שזוכה להתחבר לאור הגדול הזה. ליהלום הגדול והעצום הזה שקיבלנו היום. דרך ההנהגה לדורות. קל וחומר אם מדובר ברעייתו, נוות ביתו, שותפה לחיים, יעמוד השדרה, עלה הבית עומד. לכן אדם חכם, סבלן ומאופק. הוא גם שקול. הוא גם לא פועל מתוך סערת רגשות, ומתוך חילוף הורמונים תוסס. בקיצוני, נהג בקור רוח, נהג בהכנעה, ובדרך כלל, מי שעושה ככה, ירא זרע יאריך ימים. עושה ומצליח. אנחנו יודעים שאין איסורים בלא עוון. באו קצת איסורים, לא נורא, נפשפש במעשינו. במקום להגיד השכנים, והם, כולם בסדר, כולם מצוינים, אנחנו לא ועד ביקורת של אף אחד. מקסימום, ועד ביקורת על עצמנו. בינינו לבין הבורא לבד, אף אחד לא צריך להיכנס בפנים. מי שעושה ככה, רואה ברכה בכל עמלו. ימים יגידו, כל תקופה, מה איזה רוח שערה? פעם הוגל כאן, פעם טורנדו. פעם איזו רוח פרסים, פעם מזרחית, פעם דרומית, פעם ערבית. גמרא אומרת, ארבע רוחות נושבות בכל יום. כל מיני סוגים של רוחות נושבות בעולם. תהיה גיבור מול הרוח, אחד זה שלו, עוקר אותו על פניו. אלא מה, אמר רבי יוסי קולגה שבא, ענתי לו בראשי. מי שגלש בלב ים, פתאום מאבד את עצמו. יהיה גיבור מול הגל, גם יפרק אותו. שלח אותו ישירות לקרישים למטה, יעשה לנו סעודה טובה. מה כן יעשה? כופף, הגל עובר עליו, אז הוא רוכב על הגל. כל גל שבא, הוא לא בא אלא לעלות את האדם. אבל מי שיגיב מיד, מאבד הכל. לכן תשימו לב כל שנה ושנה. הפרשה הזאת וישלח,
יוצאת סביב ההילולה של רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, י"ד, ויוצאת סביבות י"ט בכסלו, חג הגאולה של האדמו"ר הזקן. כי גם שם הייתה מלחמה קשה נגד החסידות, נגד הפצת המעיינות. המלחמה הזו הייתה מלחמה נוקבת. דעו לכם, אם האדמו"ר הזקן היה נלחם להפיץ את הפסקים שלו בהלכה, אף אחד היה לוחם בו. הוא היה מאורך ונערץ, אולי פי 100,000 משהו זכה להגיע. הוא עבר ימים של תופת, ימים שהיו קרובים יותר למיטה מלחיים, בגלל סיבה אחת, שהוא הפיץ חסידות, הוא הפיץ תורה ואלוקות בעולם. שבוע הבא, בלי נדר, ביום שני, כל השיעור כאן יהיה סביב האדמו"ר הזקן וי"ט בכסלו. גם מי שכל שבוע מגיע, עוד יותר יגיע, ומי שלא מגיע, בוודאי יגיע, ויגיע מההתחלה, כי ישמעו דברים שלא שמעת המאזן. ולעולם מי שהולך בדרך הזאת, עומד בזווית הזאת. הרבה עדשות מכוונים עליהם. אבל החוכמה וגבר ישראל. דגל של רבי ישראל בעל שם טוב של תורת החסידות שהוא חייב לנצח. ואז אין אמר ואכל מעץ החיים וחי לעולם. מי שקשור בתורה הקדושה הזאת לא ימות לעולם. מי שעמד לצדיקים בכל הדורות הוא יעמוד לו בכל שעה שיצטרך. ברוכים אתם להשם עושה שמיים בארץ. בשעה טובה, בשורה משמחת, לכבוד נשמת אבא האהוב שלנו, הרב יורם מיכאל זכור לטוב, הולך לצאת משבוע הבא בעזרת השם ברצף, בעזרת השם, מחזיק ביד, בצור ירום, חוברות, מהדורת כיס. מפואר, ערוך במתיקות נדירה, צוות שלם של תלמידי חכמים בבית המדרש אמיר לארץ יושב על זה המון המון שעות, לוקחים את הדיבור של הרב מהלך 30 שנה, מחולק לשבוע, זה הולך להיות מופץ רק דרך דיבור ישיר, דרך מנוי על סך 60 שקלים לחודש, 4 חוברות יגיעו לכל יעד בעזרת השם פעם בחודש, הרביעי הראשונה כרגע על המחבש, בעזרת השם יתברך, ומי שבעזרת השם כבר המערכת יתפוס את עצמה, כמו שמסילות אל הנפש תפס את הקווים שלו, יתפוס את הקו שלו, אבל זה פשוט לחיות עם הרב. בנוסף כאן יש תוספת מאוד מאוד יפה, זה מחולק, כל חוברת יש כאן 7 שיעורים של הרב, חילקנו את זה, הולך להיות על כל ליקוטי אמרים, כרגע יש לנו בצורה מכל ליקוטי אמרים. במקביל ייכנס כאן גם מגירת התשובה וגם שאר החלקים, גם השעוד לא יצא לעולם, הכל יצא כאן בעזרת השם במקביל. בסוף כל יום יש משבצת שנקראת האור הגנוז. מה זה אור הגנוז? זה הכי מתאים לאבא הרב, אור הגנוז. זה לא יישוב אור הגנוז, זה אור הגנוז. כמובן התמצית. מהיין המתוק שלמדנו, 3, 4, 5 מסקנות פרקטיות לחיים לאותו יום. 7, 8, 10 דקות קריאה, ואתה מרגיש את הרב יורם הולך איתך בתוך הורידים כל היום, גם סולל לך דרך ופותח לך נתיבים. המלאי מוגבל. הראשונים ניגשים דרך העמדה בחוץ להירשם, אפילו רק להירשם שם טלפון פרטים, וכבר הטלפנים יעשו את זה מחר איתכם. בצור ירום, מהדורת כיס. לזכות להיות עם הצדיק יום ולילה. השם איתכם, ברוכים הזוכים והזוכים הראשונים. כמו שאמרתי שבוע שעבר, יש כאן מעלה יתרה של מצטרפים ללימוד יומי, שגם ברוך השם כבר יצאנו לדרך, כבר שבוע, כמעט שבועיים. של ברכת הפצת המעיינות, מקבילה לברכת התניא בכל רינה, אני עשיתי באמיר לארץ. ברכת הפצת המעיינות, תניא זה רק תניא, למרות שתניא מכיל הכל, כרחה דקולה בה, אבל פה הכנסנו
הפצת המעיינות, כל המעיינות של תורת הסוד, רבנו אריה הקדוש, הזוהר הקדוש, בעל שם טוב הקדוש ותלמידיו, רבי נחמן הקדוש וכל הצדיקים. התחברות לזה, התחברות לעץ החיים בפועל ממש. עץ חיים אל מחזיקים בה וטובך המאושר. זה, אבא היה קורא לזה ביטוח חיים בפועל ממש. אשרי המצטרפים, אשרי הזוכים, כל אחד איך שרוצה, למעשה בכוח האפשרות הזאת שמאפשרים לנו עם הזכיות האלו, זוכים להפיץ, להדפיס את מסילות אל הנפש, את התורה של הרב, להוציא תורה עתיקת יומין, ולפזר אותה בכל רחבי תבל, פשוט לפזר אור בעולם, להאיר את הנפשות ואת המבואות האפלות, באשרי אדם שזוכה להיות שותף איתנו כאן, שותף כאן, משמעותו גם שותף שם עד 120 שנה. אשרי הזוכים, אפשר להירשם בעמדה בחוץ, והשם ממכם גיבורי חיל. התברך שמו של מלך ומלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון, ויברך כל הקהל הקדוש הזה, בכלל זה נשות ישראל צדקניות שבאו לעזרה, בכלל זה הצופים והמאזינים בכל מקום שהם. אתה השם תשמרם, חצינה רצון תארתרם, בריאות ושמחה, נחת ושלווה, זיווגים יפים ורואים לצריכים, בנים זכרים ובנות יפות וצדקניות לצריכים, נחת ושלווה בכל התחומים, בפרנסה, בשפע, בשלום בית, בכל ההשגות נכונות לאדם, לעבודתו יתברך שמו, וכן יהי רצון ונאמר, אמן. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. כל קילומטר שעשיתם לכאן, יחזור לכם במאה שנה של בריאות, שמחה וישועות גדולות. השם עמכם, בכל אשר תעשו צאתכם לשלום.